אני אוהב את פורטל. אני אוהב את פורטל. אני אוהב את פורטל עד כדי כך שבבית הספר בשיעורים במקום לכתוב הבאתי מחשב ושיחקתי. אני אוהב את פורטל עד כדי כך שזה היה המשחק הראשון שקניתי. אני בטוח שאתם מבינים, זה המשחק הראשון שבאמת הוצאתי עליו כסף מהכסף שלי, כי כל כך אהבתי אותו. אבל לצערי הרב, גם פורטל נגמר אי שם ב-2011 בסוף של פורטל 2. אז זהו שלא. היום אני רוצה להכיר לכם מוד חינמי לפורטל 2 שנבנה בארבע השנים האחרונות כמשחק מלא על ידי מעריצים של פורטל שמבחינת האיכות שלו, מבחינתי יכול היה לצאת כמשחק רשמי של ולב משהו כמו פורטל 2.5 ולעבור עם ציון מדהים שנקרא פורטל סטוריז מל. המוד מספר את סיפורה של מל, אתלטית אולימפית שהוזמנה בשנת 1952 למתחם של Aperture Science בשביל להשתתף בכמה ניסויים חדשים. דרך הכריזה, מדריכים אותה לישון ללילה אחד, ושהניסויים יתחילו ביום שלמחרת. אבל לא כך קורה. מל מתעוררת בנקודת זמן לא ידועה בעתיד הרחוק, אחרי כל הסיפור של פורטל 2, שזה אומר בין 50 ל-50 אלף שנים לפי תיאוריות מעריזים שונות, והיא מתחילה בבדיקות עם פורטלים בתקווה לצאת מהמתקן. מל מודרכת על ידי AI שבהתחלה מתחזה לקייב ג'ונסון ומנסה לשכנע אותה שעדיין 1952, אבל לאחר כמה שלבים מודה בבלוף וחושף שהוא סך הכל ליבה בשם ורג'ל, שתקוע בתחתית של אפרצ'ר וצריך את העזרה שלה. המוד לא מתכוון להחזיק לכם את היד ולהציג מחדש את המכניקות של המשחק, והוא לוקח כברור מאליו ששיחקתם בפורטל 2 במלואו. מניסיוני, הוא גם קשה יותר בהרבה ממשחק הבסיס, והחידות בו הרבה יותר מורכבות. ולכן, אם אתם נתקעים בשלב במשך יותר מחצי שעה, אני ממליץ לכם להיכנס ללינק שבתיאור הסרטון, שמריץ את כל המשחק ומראה איך זה לעבור כל שלב. זה לא בושה. ולמרות שאני אוהב את הקושי, ואת הריגוש לשחק שוב בפורטל, הכזיבה אותי העובדה שההומור פה פשוט חלש. פורטל ופורטל 2 סיפקו אין ספור בדיחות מצחיקות, לעומת המוד הזה, ורואים שהם מנסים להצחיק, אבל לא מצליחים במיוחד עם בדיחות נורא שטחיות. לדעתי, אם הן היו מתקשרות יותר למשחקים הקודמים, זה היה מרגיש הרבה יותר טוב. וזה הכל הביקורת הקצרצרה הזאתי. אז אם כבר יש לכם את פורטל 2, אני ממליץ להוריד את המוד דרך סטים, כמו שאמרתי כבר, הוא בחינם והוא מאוד מהנה. אז תודה רבה שצפיתם, אני עמית, ונתראה בסרטון הבא.